נמצא איתנו הרב אורי שרקי, יושב ראש ארגון ברית עולם, ומי שכבש את הכותרות בשבוע שעבר בשורה של התבטאויות. שלום. שלום וברכה לך ולכל הצופים שלנו. 5 באוגוסט יהיה לנו מפגש זום שמוזמנים אליו כל חברי היחידה של ערוץ טוב, ומי שישתתף בו, האורח החשוב שלנו במפגש הזה, הוא אליהו יוסיאן. אז זה יהיה מפגש בזום, ולא סתם ביוטיוב או בכלים אחרים שבהם אתם צופים בנו, והמשמעות של זה שזה בזום, היא שתינתן גם לכם ההזדמנות להשתתף באופן פעיל בשידור, לשאול שאלות או לקבל תשובות. זאת הזדמנות ייחודית שמאפשרת לכם לא רק לקבל מענה לסוגיות בנוגע ליחסי ישראל-איראן שמסקרנות אתכם, אלא גם כאשר שואלים שאלות בתקשורת יש לזה חשיבות מיוחדת, כי השאלות הללו מפעפעות הלאה, מגיעות לציבורים רחבים, בתוכם גם הנבחרים שלנו. ככה אתם מגדירים את השיח, ככה אתם מבטיחים שמה שחשוב לכם, צופות וצופים, בסופו של דבר יהיה חלק מהשיח הישראלי הכללי. אז זאת ההזדמנות שמקבלים חברי היחידה של ערוץ טוב, ואם אתם עדיין לא נמנים על קבוצת העילית הזאת, אז הקישור להצטרפות ליחידה נמצא כאן מתחת לנגן. לחצו, תצטרפו, תהנו מהרבה מאוד תכנים וגם תשפיעו. אז הרב, אחרי שאתה מתבונן יחד עם כולנו בתמונות שמגיעות מתימן ביממה האחרונה, אתה יכול להתנחם שהקונספציה טיפה נרגעה? תראה, יש מצבים קיצוניים גם אנשים בעלי קונספציה בעייתית נאמר, אין להם ברירה אלא להגיב. השאלה היא לאן כל זה יוליך. אנחנו מדברים סך הכל על תקיפה שהיא די דומה מבחינתנו לדברים שנעשים כשיורים עלינו מעזה או מלבנון. אולי בקצת יותר עוצמה, יש לקוות שהדבר הזה מצטרף למאבק כולל שבעצם בסופו של דבר מגיע אל ראש הנחש ואיראן. כל הזמן שזה לא מגיע לשם, אנחנו עדיין לא יודעים איך להעריך את הפעולה האמיצה והיפה שזיקו אותנו בחיילי צה"ל לאחרונה. הכנו קטע על הרעיון הזה עם הרב שרקי, נאום ישן של גדי איזנקוט. בואו נראה את הדברים. הדילמה הזאת עלתה ביום השני ביחס לתקיפת שני יעדים מאוד חשובים בביירות. אחד זה הבניין שבו היה בניין המשרדים של נסראללה, ושניים הבניין שבו שכן ביתו של נסראללה. אפשר היה לתקוף את שני המבנים האלה בהפתעה ומהר עם סבירות לפגוע בו. השאלה הזו בכלל לא עלתה, אלא נבנה דפוס מהיר שדרש מכל האנשים שגרים במרובע הביטחוני הזה לפנות את המרובע הביטחוני. הוטלו שם קרוזים, נאמר לרדיו אלמנה שאנחנו הולכים לתקוף. 8 שעות לפני תקיפה תקפנו סביב, ורק אחרי 18 שעות שכל האירועים האלה קרו, תקפנו את שני הבניינים האלה. אני חושב שזה מעיד על המוסריות של צה"ל, למרות שיהיו כאלה שיטענו שאם היינו תוקפים בהפתעה את שני המבנים האלה, היינו יכולים לפגוע גם בנסראללה בתחילת האירועים, וזה היה הדפוס שצה"ל פעל בו בלבנון במהלך כל התקופה. תשמע, הרב שרקי, אני רואה את הסרטון הזה, ואני חושב, אולי גדי איזנקוט מבין בצבא, לא בטוח, מה הוא מבין במוסר? האם הוויתור על היכולת להכות את האויב מכה ניצחת, זה מעלה מוסרית, או שמה זה התנהגות אנטי-מוסרית? זה כישלון מוסרי. כלומר, ברור שאם אתה מעדיף את חיי האויב על חיי האזרחים שלך, גם אם לא מדובר בפגיעה ישירה, אלא פגיעה עתידית, הדבר הזה הוא כישלון מוסרי. ועל זה כבר אמרו חז"ל, כל המרחם על אכזרים, סופו מתאכזר על הרחמנים, ואני לא חושב שצריך להעריך בזה, הדבר הזה הוא פשוט מובן מאליו, ואני לא חושב שיש שום צבא בעולם שהיה פועל בצורה הזאת, ובצדק. צבא צריך לנצח, צבא לא צריך להפעיל ממדים של מוסר נוצרי מובהק, שאגב צריך להבין, לומר את האמת, הנוצרים בעצמם לא נאמנים למוסר הזה. זהו, אל תעליב את הנוצרים בהקשר הזה. יש הרבה דברים רעים שאפשר לומר על הנוצרים, אבל נרפות כזאת, רפיסות כזאת, הרכנת ראש כזאת, חוסר נכונות להפנים את מושג הניצחון, אפילו התבוסתנים שבנוצרים לא נוהגים כך. אף צבא נוצרי לא היה עושה את מה שאייזנקוט השוויץ בו. ללא שום ספק, אני תמיד אומר שהיחידים שיכולים לעמוד באמות המידה של המוסר הנוצרי זה היהודים, הם המציאו את המוסר הזה. כן. טוב, בוא נחזור רגע לשאלת מנות אדם, ושוב, יש פה בעצם אירוע רוחני, יש פה גם אירוע רוחבי. אני יודע שהמוטיבציה שלי עכשיו ללכת לבנק אדם ולתרום, כפי שעשיתי כמה פעמים מאז תחילת המלחמה, אני כבר לא מתכוון לעשות את זה כל כך מהר.
טוב, מה תעשה עם כל היהודים שזקוקים לדם שלך? גם זה צריך לחשוב. אני זאת אומרת, אדרוש זה מבנק שנעשות הדם לערוב לכך שמה שאני תורם ליהודים לא יגיע בסופו של דבר לאויב, ככה פשוט. כן, אבל בערב מיארה תפסול את הבקשה שלך, זה פחות או יותר מה שיקרה. ברור שאנחנו מלכתחילה לא היינו צריכים להיכנע למוסרנות שהיא הפך המוסר. עכשיו, יכול להיות לפעמים שאתה עושה חשבון שבשביל יחסי חוץ, בשביל להיראות טוב, אתה לפעמים נותן 2 מנות וחצי. אבל אם מדובר במדיניות כוללת, הדבר הזה הוא מאוד, מאוד קשה. ולכן אנחנו צריכים להראות לעולם שיש לנו אמות מידה מוסריות משלנו, ושהן גוברות על כל נו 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 של אומות העולם. כן. איך מתמודד, תשמע, בסופו של דבר זה החשש, אתה יודע, קודם היה פה פרופסור דיסקין, שגם הוא דיבר, הוא אומר, מבחינה אמוציונלית, יש הרבה, אני מסכים, אומר פרופסור דיסקין, הרצון להיכנס באויב ולעשות בעזה מה שעשינו אתמול בתימן, אבל מבחינה רציונלית אנחנו צריכים להיות רגישים יותר לתגובה הצפויה של המערכת הבינלאומית לדברים הללו. איך עונים לטענה הזו ממקום יהודי, מוסרי, תקף, אמיתי ואיתן? איך מגיבים לעולם במקרים כאלה? בוא נהיה רציונליים באמת. מי שעומד על דעתו הוא זה שמכבדים אותו. מי שמתרפס, אז עושה, איך אומרים? מי שעושה מעצמו סמרטוט, יעשו בו ספונג'ה. זאת אומרת, אפילו מבחינה רציונלית, הטיעון הזה איננו עומד במבחן הביקורת. אנחנו צריכים להיכנס באויב עד הסוף, זה לא בגלל רגשות של נקמנות, אלא בגלל שהנקמה היא חלק מעשיית הצדק. היא צריכה להיעשות מתוך שיקול מוסרי רציונלי קר. ואם על מנת שיוודע בעולם שאי אפשר לפגוע במדינת ישראל, צריכה להיות תגובה נחרצת, זה מה שהעולם מצפה מאיתנו. כלומר, בל נטעה, העולם נתון גם כן במצוקה נוראה היום בגלל המתקפה של האסלאם על העולם המערבי, ודווקא מה שקורה ברצועת עזה, בח'אן יונס, בציר פילדלפי, כל עיני העולם כולו פונים אל המקום הזה כדי לדעת מה עם ישראל שממנו מצפים, ממנו לפתרונות מוסריים, מה עם ישראל יעשה. ולכן דווקא מתוך תחושה של שליחות בינלאומית, אנחנו צריכים לקבוע נורמות חדשות. הרי אף אחד לא מבקש נורמות מוסריות מיוחדות מאויבינו האכזריים, אף אחד לא חושב שצריך לתת איזה מוסר לסינואר או לנסראללה וכדומה. אז כך, וזאת משום שהם אינם מבקשים רשות מאף אחד. קל וחומר, ביחס אלינו, הרי ההיסטוריה מוכיחה שכל פעם שהיה לחץ אמריקאי, זה או אחר, או של אומות אחרות, על מדינת ישראל, והדפנו את הלחץ הבינלאומי, תמיד נכנעה הקהילה הבינלאומית בפני ההחלטות של מדינת ישראל. אז אני רוצה לשאול אותך לסיום, בהקבלה לפרשת השבוע הקצת מוזרה שקראנו אתמול, בסופו של יום מגיע פנחס, ועד הרגע שבו אותו פרט יהודי לא לוקח את המוסר לידיים שלו, ולא עושה את המעשה שהוא מעבר למה שהקדוש ברוך הוא בחר לעשות באותו אירוע, המגפה לא שוכחת. כלומר, הוא לוקח את המעשה שהוא, אתה יודע, כל אחד יכול לשבת ולעשות את כל מה שבני ישראל שאינם פנחס עשו, ולהגיד, אוקיי, יש מגפה, אני אולי לא זניתי עם בנות מואב, אבל אני אחכה שהטירוף הזה יסתיים, בא פנחס, ועד שהוא לא עושה את המעשה, זה לא שוכח, ובעצם הוא מאתגר את הרפיסות המוסרית הזאת, את הרצון לא לעשות, ואולי זה המסר שפרשת השבוע של עכשיו מעבירה לנו. כן, אנחנו לא רוצים להרוג אף אחד, כן, אנחנו לא רוצים לראות אנשים מתים וסובלים בעזה, אבל אם אנחנו לא נעשה את המוטל עלינו, וננקום, לא מתוך יצר נקמה אימפולסיבי וחסר רציונליות, אלא מתוך הבנה שבאמצעות הנקמה משיגים שקט וביטחון, אז אף אחד לא יעשה את העבודה בשבילנו. מה אתה אומר על הפירוש הזה שהרשיתי לעצמי קצת להפליג בו? קודם כל, זה תעודת כבוד לכל מי שהתנדב ביום שמחת תורה לבוא להציל אנשים במקום שבו המערכת כשלה. כן, זה בתנאים מיוחדים יש דברים כאלה, ואנחנו צריכים לתת צל"ש לכל מי שיצא להציל, וגם לפעמים הקריב את נפשו, והדבר הזה ראוי לכבוד. אם אתה שואל לגבי העמידה מול הרפיסות המוסרית, זה תפקידה של המדינה. כן, פנחס באותה שעה ייצג, אפשר לומר, את הכלל. זה לא כלל שכל יחיד יכול להרשות לעצמו לפעול. אני אגיד לך משהו ששמעתי שהאלוף זיני אמר,
אני מוכן למות בשביל הטעויות שיעשו איתי מפקדיי. יש בזה הרבה מאוד היגיון, צבא שבו כל אחד יתחיל להחליט מה הוא עושה לעומת כל המערכת, זה יביא לכאוס יותר מסוכן. לסיום הרב, יש לך את המוניטין הזה שדבק בך כמי שתמיד תמיד מוצא את הדרך לזרוק אופטימיות בקהל שומעיו ומאזיניו. איפה אנחנו עוד שנה מהיום להערכתך, הרב שרקי? בעוד שנה, אתה יודע מה שיהיה, יהיה כל כך יפה. זאת אומרת, כיוון שאנחנו היום נתונים במאבקים מאוד קיצוניים בתוך החברה הישראלית, וגם אנחנו רואים לוחות טקטוניים גדולים במעצמות שזזים, אז אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מביא פורענות לעולם בשביל ישראל. ולכן לא צריך לעמוד בעמדה פסיבית כמובן, צריך לפעול, כל אחד צריך לפעול במה שהוא יודע, אבל לא מתוך תחושה של ייאוש שאנחנו עכשיו ערב חורבן, אלא לדעת שאנחנו ערב של בניין גדול. כן. הרב אורי שרקי, ברית עולם, תודה רבה על השיחה, ושיהיה לנו יום של ניצחון בעזרת השם. אמן, כל טוב. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.